Rostock Audio. המרכז הרפואי תל אביב משרת את אוכלוסיית המטרופולין הגדול בישראל. לצד הצוות הרפואי פועל צבא מיומן ומסור של עובדי המערך הלוגיסטי במקצוענות, מסירות ובתחושת שליחות. אנשים נוטים לזהות בית חולים עם אחות שיש לה שביס ורופא שיש לו סטטוסקופ על הצוואר. לוקח זמן להבין עד כמה יש השפעה על חיי אדם לאנשי הצוות הלוגיסטי של בית החולים. מדובר במקום עבודה שאתה חייב להגיב במהירות, לעבוד ולהיות בכוננות סביב השעון 24 שעות ביממה. עם אפס תקלות, אסור לנו במערכות תומכי חיים לעשות שגיאה, וכך הם אנשיי בעבודה שלהם. במקרה שיש תקלה או שיש איזה בעיה, הצוות, אפילו אם הוא בבית אחרי שעות העבודה, בלי שנקרא לו, הוא בא לפה ושואל, מתקשר אם יש, אם צריך, ככה שיש גיבוי טוב למקרה של תקלה במערכת החשמל ביחידות. קליטת עובדים איכותיים, עבודה על פי נהלים ודגש על מינימום תקלות גיבשו הון אנושי ראשון במעלה אשר אותם מובילים מנהלים הנותנים דוגמה אישית ומטפחים את המצוינות כחלק מהפעילות היומית. למרות המחויבויות והלחץ בעבודה, אנשים באים פה בכיף. אנשים יודעים שיש להם חובה, כי הם בעקיפין גם מטפלים בחולים כדי שהם שומרים את כל המערכת שתהיה תקינה. איכות לוגיסטית הינה ערובה לאיכות רפואית. צוותי הנדסה והחזקה בתחומים השונים, אספקה סטרילית, אגף רכש ואספקה, מכשור רפואי ועובדי המשק, התפעול והמטבח פועלים כתזמורת במצוינות מערכתית לטובת מטופלי המרכז הרפואי. היום תיקון וטיפולים במכשור רפואי מאוד מסובכים, כי הטכנולוגיה בכלל שונה מהטכנולוגיה של לפני 30 שנה. מעבר, היכולת הטכנית נדרש יצירתיות, לארתר משהו שלא יהיה הרבה כסף, כי בית חולים גם רוצה לחסוך על משהו, ואנחנו עוזרים בזה. לצד אלו, קולטים ומטמיעים טכנולוגיות מתקדמות ומערכות מחשוב ומידע חדשניות. הוקמו מחסנים אוטומטיים לניהול מלאי הציוד הרפואי המתכלה. מערכות אלו תורמות ליעילות ולשיפור אמינות המלאי. מחשב לכל חולה. שיפור תהליכי עבודה במכון הדיאליזה המאפשר העברה אוטומטית של נתוני המטופל לתיק ממוחשב. אליו נגישים כל מחשבי הצוות הרפואי. המסכים האלה משרתים בעיקר את הרופאים ואת המטופלים. מצד אחד תיק חולה ממוחשב, ומצד שני זה מדיה בידורית למטופל שיושב כאן ועושה טיפולים. פרויקטים גדולים, מורכבים ועתירי צוותים וטכנולוגיות מנוהלים במערכת בסנכרון מרשים ועוד היד נטויה. המגדל על שם סמי אופר, הראשון שנבנה בארץ ובעולם על טהרת תכנון מקומי. מרתפי הבניין משמשים בשגרה כחניון, ובשעת חירום ניתן להסב אותם תוך 48 שעות לבית חולים חירום המכיל עד כ-1,000 מיטות. תכנון וניהול הפרויקט נלמד בגופים אקדמיים. מרפאות ילדים ושיקום, אשר הועברו מבית החולים דנה למשכן החדש, מיטיבים עם היקר לנו מכל. המעבר היטיב עמם בסביבה ידידותית, מרווחת, נעימה ומחבקת, המותאמת לצורכיהם ולמשפחותיהם. המטבח וחדר האוכל, בו נעשה שימוש בטכנולוגיות חדשניות, במכשור מתקדם, בנהלה ותהליכי עבודה מוקפדים, במערך הגשה חדש, ואף בריהוט ועיצוב מחודש.
אלו הפכו אותו כמוביל מבין המטבחים הקיימים כיום במרכזים רפואיים. מערך המזון בכלל בשלוש שנים האחרונות עובר פה שינוי, אז הוא מערכת מאוד מתקדמת בהיבט של תזרים מזון נכון, מהשלב של גולמי עד לשלב שהצלחת תגיע למאושפז בסופו של דבר ברמה מלונאית, וזו כל המטרה פה. הגדלת ראש זה עניין של המנהל. יש מנהל שיודע להגדיל ראש, הראש גדל. יש מנהל שמקפד ראשים, הראש קטן. אני חושב שמערך הלוגיסטי שלנו מגדילים ראש, לזכות כולם. כולי תקווה שבשנים הבאות נסמן לנו יעדים חדשים, גבוהים, ונשיג אותם. תודה לכם על הכל. נמשיך ברוח זו בעבודה צוותית מקצועית ומסורה, במאמץ תדיר לשיפור וייעול לטובת המטופלים ולשמירת מעמדנו כמובילים בתחום המקצועי והאנושי.